אז כדור שמסתו M גדולה, רגע, בואו נבדוק מה עושה לי. כדור שמסתו M גדולה נמצא במנוחה על שולחן אופקי חלק, כדור שמסתו M חלקי, טוב, אז אני מתחיל לכתוב, אני יודע למה שווה M גדולה, מה הוא מסמן לכאן, יש לי מסה M גדולה, יש לי מסה M קטנה שהיא שווה לשליש ממסה M גדולה, אני יודע ש-V של M גדולה שווה ל-0, הוא נמצא במנוחה, הזה של M, V של M נתון, מהירות V לעבר כדור הראשון ומתנגש בו, כתוצאה מהתנגשות, התנגשות זו נע הכדור הפוגע במהירות הכדור הפוגע. הכדור הפוגע זאת אומרת ש... טוב, איך אני אכתוב את זה? 1, 2. טוב, אז U1 נעשה ככה. V1 שווה ל-V, מהירות הכדור הפוגע לפני התנגשות, ו-U1 שווה ל-V חלקי 12, בכיוון מנוגד לכיוון תנועתו המקורי. אז אם V היה ימינה, אז V חלקי 12 הוא שמאלה. בכיוון המנוגד לכיוונו, לכיוון תנועתו המקורי, איפה הייתי, מקורי, ואילו הכדור הנייח מתפרק לשלושה רסיסים זהים, מסה של כל אחד מהם, M, הנעים כמתואר בתרשים, כאשר המהירות של רסיס 3, רסיס 3, היא V חלקי 2, אז כאן, וואה, יש לי U, טוב, אני אסמן את זה ככה, זה יהיה U1, לא, יש לי כאן 1, 2, 3, אז זה יהיה U, איך נקרא לו? נקרא לו סתם U, המהירות הזאת תהיה סתם U שווה, זה יהיה U1, זה יהיה U2, וזה יהיה U3, אז לא U1 אלא U שווה ל-V חלקי 12 ובכיוון מנוגד, אחר כך אני יודע ש-U3 הוא שווה ל-V חלקי 2 וזוויות, הזווית הזאת אני אקרא אלפא וזווית הזאת אני אקרא בטא, אקרא לה אלפא בטא, אז V12, V חלקי 2 ואלפא, ו-U1 בטא. זהו, זה כל מה שאני יודע, וצריך למצוא את הגודל, המהירות הרסיסים 1 ו-2. סך הכל. הבנת משהו? כן, מה מתרחש שם? איך לפתור את זה? זה משהו אחר. מה שמתרחש? מתחילים. דבר ראשון, אני צריך לבדוק האם תנה נשמר. באיזה תנאי תנה נשמר? אם לא פועלים כוחות חיצוניים או שקול של כוחות חיצוניים שווה ל-0, אז התנה נשמר. כאן הכוח היחיד זה כוח אינטראקציה בין הכדורים, לכן תנה נשמר. מה זה אומר תנה נשמר? חוק שימור תנה, אני מתחיל מכתיבה וקטורית, M1, V1, ועוד M2, V2, שווה ל-M1, U1, פלוס M2, U2. זה מה שמופיע בדף נוסחאות. אבל אצלנו סיפור יותר מורכב. לכן, במקרה שלנו, איך ייראה חוק שימור תנה במקרה הזה? בהתחלה יש לנו מסה M שהוא נע באיזושהי מהירות, לא מסה M, M קטנה, הכדור הפוגע, מסה שלו M קטנה, שהוא נע במהירות V, פוגע בכדור נייח שמהירות שלו שווה ל-0, אז זה לא מעניין אותי, וקטור, שווה. ואז יש לי ככה, יש לי M שהוא נע במהירות U, אז זה שחוזר אחורה, ועוד M, אותו M, שינה במהירות U1 וקטור, ועוד
mu2 וקטור ועוד mu3 וקטור. עם m זה מה עשתה את זה? אני בהקלטה. דקה. חזרתי. מובן מה עשיתי כאן במה שכתבתי בירוק? אוקיי. ואז כאשר מדובר על התנגשות דו-מימדית שהגופים לא ממשיכים כקו אחד, אז אני חייב לכתוב בנפרד שימור תנה לציר X ושימור תנה לציר Y. אז איך עושים את זה? בציר X מתחילים מציר X, ציר X. לפני MV, אני הולך ממש לפי המשוואה הזאת שכתבתי בצורה וקטורית על ציר X. בהתחלה, M שנעה, עוד משהו. אם אנחנו מדברים על תנה, תנה זה וקטור, אז אני חייב לציין מערכת צירים, כיוון חיובי של ציר X וציר Y. אז אני קובע שזה כיוון חיובי של ציר X, וזה כיוון חיובי של ציר ה-Y. רגע, בואו נזיז אותו טיפה. אוקיי, זהו. זאת מערכת צירים שלי. ואני בציר X. אז לפני התנגשות זה מסה M ומהירות V, המהירות לפני התנגשות בכיוון חיובי של ציר X, אז הכל בסדר. 0 אני לא כותב. עכשיו, מסה שנייה, המסה M הפוגעת, היא חוזרת אחורה במהירות V חלקי 12. אם היא חוזרת אחורה, אז אני יודע בוודאות שהיא נגד כיוון חיובי של ציר X, ואני, נכון, זה מינוס mv חלקי 12. הלאה, ממשיכים. u1, u1 בציר x זה יהיה פלוס m, זה אותה מסה, כי ידוע לנו שהכדור הפוגע הוא שליש ממסה של הכדור הגדול, והכדור הגדול מתפרק לשלושה רסיסים זהים. אז גם מסה של כל אחד מהרסיסים האלה זה אותו m גדולה חלקי 3, שזה שווה ל-m קטנה. אז מסה גם 1, גם 2, גם 3, זה M. אז MU1 כפול קוסינוס בטא, לא, רגע, כן, בטא, איך שאני סימנתי. אחר כך, U2, הוא ממשיך בכיוון חיובי של ציר X, לכן פלוס MU2, ו-U3 זה פלוס M. U3 קוסינוס אלפא. עד כאן? יופי. כרגע אני עובר לציר Y. בציר Y בדיוק אותו דבר. התנה התחלתי של הכדור הפוגע בציר ה-Y לפני התנגשות. למה הוא שווה? אפס, יפה. התנה של הכדור שנרתע בחזרה הוא גם אפס. כהונה בציר X בלבד. של U2 גם 0. אז מה שנשאר לי? נשאר לי פלוס M U3. דווקא U3 נתון לי, אחר כך אני אכתוב. U3 זה ידוע של V חלקי 2. U3 סינוס 30. סינוס 30. מינוס M U1. MU1 סינוס 60. זהו. בסדר? טוב. בואו נראה מה אפשר לצמצם. מפני שכל המסות שוות, אז אני יכול לצמצם מסה, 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 מסה ומסה. U3 ידוע לי, וזוויות סינוס וקוסינוס אני גם יודע. אני פשוט רוצה לפשט את זה לרמה כזאת שאני אוכל להציב מספרים. אחרת לסחוב זה די בעייתי. גם פה, אפס אפשר לצמצם עם הכל, מסה ומסה הצטמצמה. אז המשוואה הכחולה תראה ככה. ציר X. V שווה מינוס V חלקי 12, פלוס U1, בטא שלנו 60, 60 מעלות, קוסינוס 60 זה חצי, פלוס MU2, לא, M הצטמצם, אז U2, רק U2, ו-U3 פלוס U3 זה V חלקי 2,
קוסינוס 30 זה 0, 0.87, 0.8666. הלאה, בציר ה-Y, בציר ה-Y 0 שווה ל-U3, אנחנו יודעים שזה V חלקי 2, כפול סינוס 30 שזה חצי, U3 בציר Y נכון, ומינוס U1 שאנחנו לא יודעים למה הוא שווה, כפול סינוס 60, 0.87. קיבלתי מערכת של שתי משוואות. בואו נספור כמה נעלמים יש לנו במערכת של שתי משוואות האלה. V ידוע, U1 נעלם אחד, U2 נעלם שני, V ידוע. זהו, יש שתי משוואות, שני נעלמים. אז אפשר לפתור את זה מתמטית. איך כדאי לפתור את זה מתמטית? הכי פשוט הצבא. טוב, איפה? ניקח צבא כזה. בהצבא, ממשוואה השנייה, מה שאני כתבתי בצבע שחור, אני יכול לבודד את... רגע, V ידוע לנו, נכון? אז לא צריך לבודד שום דבר, אני יכול לקבל כבר U1. ממשוואה בציר Y, U1 שווה ל-V חלקי 4, V חלקי 4, חלקי 0 במכנה 0.87, אז זה יהיה שווה ל-V חלקי, כמה זה? 1 חלקי, יש לך משוון? אני כרגיל לא עושה את זה. 1 חלקי במכנה 4 כפול 0.87. אוקיי, יפה. אז קיבלנו תשובה אחת. 0.28V. הנה זאת התשובה. ואחר כך אם יש לי U1, אז אני מוסיף את זה למשוואה הראשונה ומקבל את U2. טוב, מתחילים להעביר. אז זה יהיה V פלוס V חלקי 12 מינוס U1 מצאנו 0.28U1 כפול חצי. ומינוס V כפול 0.87 חלקי 2. כי כאן אנחנו מצאנו, רגע, 0.28, לא U1, 0.28V. נכון, תראיתי, 0.28V. עכשיו בסדר? כן, נכון, צודק. טוב, אז וכל זה שווה ל-U2. התשובה צריכה לתת 0.505V. רוצה לחשב או שמאמינה? מאמינה, אוקיי, כן. אז הלאה, עשינו א', ב'. כדי לפרק את הכדור M לשלושת הרסיסים, דרוש להשקיע אנרגיית פירוק E0, האם ניתן לחשב אנרגיה זאת? אם כן, חשב את E0, אם לא, נמק מדוע. אוקיי. אז, אנרגיה. זאת אומרת, אם אומרים לנו משהו שקשור לאנרגיה, אז אני צריך לחשוב כרגע לא במושגים של תנא, אלא במושגים של אנרגיה. מה הייתה אנרגיה של מערכת לפני התנגשות? אנרגיה של מערכת לפני התנגשות. נכון, אנרגיה קינטית של מי? רק שלהם קטנה, כי שאר הגופים היו במנוחה. אז E אנרגיה קינטית initial, התחלתית, שווה ל-M קטנה, V בריבוע חלקי 2. זהו. אחרי התנגשות יש לנו כאן הרבה יותר גורמים. מה יש לנו אחרי התנגשות? ככה, אנרגיה קינטית פיינל.
יש לנו גוף אחד שמסתו M, והוא נע במהירות V חלקי 12 בריבוע חלקי 2, ועוד M U1 שאנחנו מצאנו למה הוא שווה M כפול 0.28 V בריבוע חלקי 2, ועוד M של U2, M U2 שווה לנניח שאני הולך לפי תשובות 0.50 M כפול 0.505 V בריבוע חלקי 2, ועוד M U1, רגע, U1 כבר היה לי, משהו לא הסתדר לי, אני כבר כתבתי 0.28, למה? זה היה 1, נכון? זה היה 2, עכשיו U3, לא. U3 זה V חלקי 2, נכון. אז M V חלקי 2 בריבוע חלקי 2. בסדר? זה אנרגיה קינטית אחרי התנגשות. כי אחרי התנגשות יש אנרגיה קינטית גם לכדור הפוגע וגם לשלושת הרסיסים האלה, שאנחנו מצאנו כל אחד ממהירויות, אנחנו יודעים מסה M לפי נתוני השאלה היא נתונה, זאת אומרת שאני יכול לבטא את התשובה דרך מסה M, וככה מחשבים אנרגיה קינטית כוללת של המערכת אחרי התנגשות. בסדר? אז אנרגיה לא יכולה להיווצר מכלום ולא יכולה להיעלם, לכן מה שאנחנו מחפשים, התוספת אנרגיה הזאת, שאני אסמן אותה דלתא EK, היא בעצם שווה לאנרגיה קינטית סופית פחות אנרגיה קינטית התחלתית. זהו. יש לנו את כל הביטויים, מתמטיקה עבודה שחורה מבצעים כאן, התשובה בזה היא תכלול M, M ו-V, וגם השאלה הזאת, גם החלק הזה כולל M ו-V. אחר כך עושים מפרש ומקבלים תשובה. בסדר? אוקיי. סיימנו עם השאלה הזאת? טוב. מה שמפחיד בשאלה הזאת זה שלושה רסיסים. אז פשוט צריך להקפיד ולעשות לאט ובזהירות כל אחד מהחלקים. אוקיי. אז בתרשים מתואר קיר במבט מלמעלה. זה מה שמטה בדרך כלל, רגילים מסתכלים על ציר Y שהוא כלפי מעלה, ואז חושבים שזה משהו שנזרק. זה לא זריקה, זה מבט מלמעלה. מבט מלמעלה, הקיר מקביל לציר ה-Y, מנקודה O נמצאת על, רגע, מנקודה O נמצאת על הרצפה, משגרים שני חלקיקים הנעים על הרצפה ללא חיכוך. חלקיק אחד הוא פוגע בקיר בניצב לו, וחלקיק שתיים פוגע בקיר בזווית אלפא את הרשים. מסה של כל חלקיק הוא M ומהירות, וגודל המהירות V. רגע, ההתנגשותו של כל אחד משני החלקיקים בקיר היא אלסטית. אלסטית, אם את לא בטוחה, תשאלי אם זה אלסטית לחלוטין או לא. אז זה אלסטית לחלוטין, פשוט ב-95 עוד לא הקפידו לכתוב את זה. בלי חיכוך עם הקיר. כיוון הכוח שהקיר מפעיל לחלקיק מעונך לקיר. מסת הקיר גדולה מאוד והוא אינו זז כתוצאה מהתנגשות. 1. בטא את מהירות גודל וכיוון של חלקיק 1 לאחר התנגשות בקיר, נמק. אז אומרים שאין חיכוך, אין שום דבר, לכן מערכת סגורה, חוק שמורתנה. אז M1 V1 פלוס M2 V2 שווה ל-M1 U1 פלוס M2 U2. לא לשכוח וקטורים. למה חשוב כאן לסמן וקטורים? כי יש לך כיוון חיובי של ציר X וכיוון חיובי של ציר Y. אז חלקיק אחד הוא נע רק על ציר ה-X, לכן זה לא דו-מימדי, זה חד-מימדי. איך אני עושה את זה על ציר X? על ציר X.
תנה לפני התנגשות. יש חלקיק שמסתו M שהוא נע במהירות V ומהירות שלו בכיוון חיובי של הציר. ועוד, קיר הוא כבד מאוד והוא נשאר במנוחה. שווה, מה קורה אחרי התנגשות? קורה, יש, זה אותו חלקיק שמסתו M שהוא נע באיזושהי מהירות U, וקיר עדיין נשאר במנוחה. אוקיי? השאלה, מה יהיה, אוקיי. אם אני משאיר את זה בצורה כזאת, האם יש סתירה בין מה שאני כתבתי כאן ונתונים? אני אגיד מה בדיוק בנתונים. איפה פוגע בקיר? הנה. הכוח שהקיר מפעיל על החלקיק מונח לקיר. מה הסתירה בביטוי הזה ומה שאני כתבתי? בדיוק. אם כוח, אם קיר מפעיל כוח, אם יש כוח, יש מתקף. אם יש מתקף, יש שינוי בתנה. לפי מה שאני כתבתי, התנה לא משתנה. לא יכול להיות שמופעל מתקף והתנה לא השתנה. אז תנה, לתנה יש תנה P שווה ל-M כפול V, ותנה זה וקטור. הגודל יכול להישאר קבוע, אבל אם כיוון משתנה, אז התנה משתנה. זאת אומרת, אם אני יודע שהכוח שהקיר מפעיל על החלקיק הוא מונח לקיר, לכן החלקיק יכול לחזור רק בכיוון הפוך. בסדר? אם הכוח נכון, בדיוק, אז אני יודע שהוא חוזר בכיוון הפוך, ולכן הסימן כאן מינוס. וכאן אנחנו מגיעים למשהו, יכולתי לעשות את זה עוד יותר פשוט. ידוע שהתנגשות היא התנגשות אלסטית. איפה זה היה כתוב? התנגשות... מעל הקו, נכון, התנגשות אלסטית. מה זה התנגשות אלסטית? התנגשות אלסטית זה התנגשות שבה אנרגיה קינטית נשמרת. אם אנרגיה קינטית נשמרת, אז אני יכול להגיד ש... גודל של מהירות V הוא צריך להיות שווה לגודל של מהירות U. גודל שווה, אז בגלל שפועל כוח, אז הכיוון משתנה. לכן אני יכול להגיד שמהירות במקרה הראשון, מהירות של חלקיק אחרי התנגשות, שווה למינוס V. אותו גודל וכיוון הפוך. בסדר? אוקיי, עכשיו חלק שני. חלק שני יותר מעניין. בחלק שני יש לנו כבר שני צירים, יש ציר X וציר Y. בציר X, איך תראה משוואה בציר ה-X? לחלקיק 2, חלקיק 2, חלקיק 1. איך תראה משוואה בציר X של חלקיק 2? אם זווית הזאת היא זווית אלפא, אז מהירות של חלקיק 2 בציר X יהיה M כפול V סינוס קוסינוס בציר ה-X, נכון, MV סינוס אלפא, פלוס הקיר היה במנוחה ונשאר במנוחה. אחרי התנגשות, מה יש לנו אחרי התנגשות? מהירות של החלקיק שווה ל-M כפול U, ואם זאת זווית בטא, אז בציר X, רגע, תני לי לראות, נכון, סינוס בטא, וכאן אני רואה שהוא נע בכיוון הזה, לכן הרכיב של מהירות הזאת על ציר ה-X יהיה עם סימן מינוס. וקיר, עדיין שום דבר לא יזיז לו. מה קורה בציר ה-Y? בציר ה-Y, לפני התנגשות, זה היה MV
קוסינוס אלפא, וקיר נשאר במנוחה אחרי התנגשות. MU, לא, לא מינוס, לא מינוס, תסתכלי. הכיוון, שנייה, זה עדיין למעלה. אז הרכיב הזה הוא למעלה בציר Y, והרכיב הזה הוא גם למעלה. אז תנה בציר ה-Y לא משתנה. לכן שווה עם פלוס MU קוסינוס בטא. קוסינוס בטא, MU קוסינוס בטא. אז מפה, אני יודע שהתנגשות אלסטית, עם התנגשות אלסטית אנרגיה קינטית נשמרת, כלומר V בערך מוחלט שווה ל-U בערך מוחלט. ואז אם זה אותה מסה ואותה מהירות, אז מפה אני מסיק מסקנה שאלפא שווה לבטא. וזה נדמה לי מה ששואלים בהמשך. בתא באמצעות נתוני השאלה את השינוי בתנה של חלקיק אחד. סליחה, שינוי בתנה, לא עשיתי שינוי תנה. אז למה שווה שינוי תנה כאן בחלקיק אחד? לא, שינוי תנה. שינוי תנה זה דלתא P שווה ל-MU מינוס MV. אז דלתא P שווה MU הוא חיובי, מינוס של הנוסחה, המינוס הזה, וה-V שלה, רגע, הפוך, נכון? ה-U הוא אחרי התנגשות, הוא שלילי, U שלילי, נכון. אז זה יהיה מינוס MU מינוס MV. אבל אם U שווה ל-V, אז אני יכול במקום U הזה לכתוב V, ואז אני מקבל מינוס 2MV. אוקיי? ואז מה אני מקבל? אני מקבל סימן מינוס. זאת אומרת ששינוי תנה הוא שלילי. אם שינוי תנה הוא שלילי, ואנחנו יודעים ששינוי תנה שווה למתקף, אז גם מתקף שלילי. אם מתקף שלילי, אז גם כוח שלילי. מה זה כוח שלילי? נגד כיוון חיובי של ציר X, כלומר ברגע ההתנגשות קיר מפעיל כוח על הציר שהוא מאונח לקיר, וכיוון של הכוח הוא בכיוון שלילי. בסדר? טוב, אז זה א', ב', בתא באמצעות נתוני השאלה את השינוי חלקיק אחד, רגע, לא הבנתי. עשינו א' ב', עכשיו לאחר פגיעה שאינה חלקיק 2 ומנהנה, בתא את גודל המהירות של חלקיק 2 לאחת התנגשות בקיר, נמק. אז לפי התנגשות אלסטית לחלוטין, זה אותו גודל של מהירות, כי אנרגיה קינטית נשמרת. הוכח שזווית אלפא שווה לזווית בטא, הוכחנו. בתא באמצעות נתוני השאלה את המתקף שמפעיל הקיר על חלקיק 2. שוב, מתקף. מה זה מתקף? אני יכול להגיע למתקף בשתי דרכים. דרך ראשונה שמתקף שווה לכוח כפול זמן, או דרך נוספת שמתקף שווה לשינוי בתנה. כאן אני לא יודע שום דבר על כוח ולא יודע שום דבר על זמן, אז הדרך היחידה זה שינוי תנה. אבל אנחנו יודעים שהכוח הוא פועל במאונח לקיר. כלומר, כוח פועל רק בציר X, לכן הכוח והמתקף בהתאם הוא גורם לשינוי תנה בציר ה-X בלבד. בציר ה-Y תנה לא משתנה כי הכוח לא פועל. אז מפה נובע שמתקף שהקיר מפעיל על הכדור על החלקיק 2 שווה תנה סופי. תנה סופי זה מינוס MV קוסינוס, קוסינוס או סינוס? סינוס. MV סינוס. MV סינוס אלפא. אנחנו הוכחנו שסינוס אלפא שווה לסינוס בטא ו-V שווה ל-U, אז אני כותב מינוס, תנה התחלתי, זה MV אותו סינוס אלפא. ואז זה שווה למינוס
שני M V סינוס אלפא. בסדר? אוקיי. שאלה הבאה, אמרתי 2000. מהו התנע הכולל של שתי דיסקיות אחרי ההתנגשות? יפה. לפי חוק שמור תנע, התנע הכולל אחרי התנגשות שווה לתנע הכולל לפני התנגשות. למה שווה התנע הכולל לפני התנגשות? אחד כפול עשר. לא, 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 לא. הדיסקית השנייה נמצאת במנוחה. אז התנע הכולל של המערכת לפני התנגשות זה רק תנע שלה. זהו. אז P initial שווה ל-M כפול V. אני לא שם וקטורים כי אני יודע שהוא נע V1. שהוא נע בכיוון חיובי של ציר X, אז הוא חיובי. הלאה. אסבר במילים מדוע לא ייתכן ששתי דיסקיות ינו לאחר ההתנגשות ברביע הרביעי של המערכת הצירים ראה תרשים. רביע הרביעי, אם אני לא טועה, זה ככה, זה 1, 2, 3 ו-4, נכון? אוקיי, למה זה לא ייתכן? נו, איך זווית משפיעה? התשובה נכונה, אבל לא תתקבל בבגרות. למה? תתחילי, ברגע שיש התנגשות, תמיד תסתכלי בחוק שימור תנע. לא סתם שאלו אותך, מהו התנע הכולל של המערכת של שתי דיסקיות לאחר התנגשות? למה שווה, יש לך פה התנגשות דו-מימדית. בהתנגשות דו-מימדית, את צריכה להתייחס לתנע גם בציר ה-X וגם בציר ה-Y. אז, זה היה הרמז. תנסי לנצל את הרמז. התנע, נכון, נכון. אז התנע הכולל צריך להישמר גם בציר ה-X וגם בציר ה-Y. למה שווה התנע הכולל בציר ה-X לפני התנגשות? מצאנו. זה בציר ה-X. למה שווה תנע כולל בציר ה-Y לפני התנגשות? אפס. ואז למה שווה התנע הכולל בציר ה-Y אחרי התנגשות? אם לפני התנגשות התנע הכולל בציר Y היה 0, אז מה קורה אחרי התנגשות? לא, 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 תנע נשמר. תנע נשמר. אז גם תנע P final בציר Y הוא גם שווה ל-0. אם לפני זה היה רק בציר X, אז התנע בציר Y היה שווה ל-0, אז גם כאן תנע בציר Y שווה ל-0. אז איך לפי זה אפשר להגיד שהחלקיק השני לא יכול לנוע לרביע הרביעי? חם, מה שנקרא חם, אבל לא בדיוק. תחשבי איך את יכולה לנסח את זה. אנחנו יודעים שהתנע הכולל בציר ה-Y שווה ל-0. אם U2 נע לכיוון הזה, התנע של החלקיק השני בציר ה-Y יהיה חיובי או שלילי? תסתכלי על הסרטוט, U2. הוא נע למטה, והכיוון חיובי של ציר Y הוא למעלה. אז התנע שלו בציר ה-Y יהיה חיובי או שלילי? זה שלילי, אוקיי. והתנע הכולל בציר ה-Y שווה ל... אז... נו, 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 נו. בדיוק, נכון. כדי שהתנע יישאר שווה ל-0, אז אם גם החלקיק השני ינוע ברביע הרביעי, אז התנע הכולל בציר ה-Y יהיה שלילי. וזה לא ייתכן,
זה סותר את חוק שימור תנע, נכון. לכן, החלקיק השני חייב, התנע שלו בציר ה-Y חייב להיות חיובי. אז הוא יכול לנוע או לרביעי הראשון או לרביעי השני. אבל לא לרביעי ולא לשלישי. ושאלה לקינוח. חשב את המהירות, גודל וכיוון של דיסקית אחת לאחר ההתנגשות. קדימה. שלום חוק שימור תנע. M1 V1 ועוד M2 V2 שווה ל-M1 U1 פלוס M2 U2. ציר ה-X. תכתיבי. בואו נתחיל עם אותיות ואחר כך נעבור למספרים. יש לנו, כן, M1, V1 ועוד 0. עכשיו בזהירות. הזווית הזאת, אני הסתרתי את זה, הזווית הזאת היא זווית אלפא. כן, אז אם נניח ש... לא. זה היה אלפא רק שזה פגע בקיר, שהקיר מפעיל כוח רק לכיוון הזה, רק לכיוון אופקי, זה לא קשור. כאן את לא יודעת לאן הוא נע, נניח, אני מניח שהוא נע ברביעי הראשון, אנחנו נראה את זה בתוצאה, ואז אם זווית הזאת נקראת זווית אלפא, אז זווית הזאת אני נותן לה למשל בטא. אז אם זווית הזאת בטא, ומהירות הזאת היא U1, אז M1, רגע, זה M1, כן, זה M1. U1, נכון, קוסינוס בטא, הלאה. ועוד, יפה, M2, U2. נכון, קוסינוס אלפא, ציר Y. 0, כן, שווה ל M1 U1 סינוס בטא, נכון, בזהירות, בזהירות, מינוס, נכון, M2 U2 סינוס אלפא, יפה. טוב, בואו נראה, במערכת הזאת, מה לא ידוע לנו? M1 ידוע, V1 ידוע, U1 לא ידוע, וזווית בטא לא ידוע. U2, ידוע לנו U2? מאיפה? אוקיי, U2 ידוע, וזווית אלפא ידוע. אז כאן שני נעלמים. וכאן אותם נעלמים, U1 וזווית בטא. שתי משוואות, שתי נעלמים, אפשר לפתור את זה. רוצה שנעשה מתמטיקה או שזה בסדר? זה בסדר. אוקיי. רגע.